בוא נצלם. כן, מה רצית? רציתי להגיד לך שלום, מה שלומך? זה מה שרצית. איזה חמוד אתה. מול הקאמרה. מול הקאמרה. טוב, נו, אתה כוכב, אני מצלמת. כוכב נאמבר 1. יופי. עוד משהו? עוד משהו? זהו. עוד משהו? עוד משהו? הלאה, עוד משהו? לא, רק מה שלומך. לא, רק תגיד את מה שאמרת לפני זה. מה אמרתי לפני זה? מה אמרת? דבר איתי ברוסית, באנגלית, מה דיברת באנגלית וברוסית? דבר. לא זוכר, מה שאלת? אני שאלתי. איזה שפה, רוסית, עברית, אני שאלתי אותך. שאלתי אותך משהו? אוקיי, יופי, כל הכבוד, אתה גם מדבר ערבית. או שאולי אתה שב"כ. לא? אפילו אתה לא שומע, לא נראה לי שהערבים לא שומעים. זה מה שאני חושבת. נכון משהו, לא? גם הצלת? לא, תעשי לי טובה, את רוצה אני רוקד, תשימי אותי ביוטיוב. תעשה דיל? זה נראה דיל, זה נראה משהו אחר, זה... אני נותן לך ריקוד גרוזיני, את שמה ביוטיוב. אולי תחליט, אתה גרוזיני, ערבי, רוסי, אנגלי, מי אתה? מה קשור אליי? לא יודע. לא יודע, נו תרקוד. ריקוד? ריקוד רוסי או ריקוד גרוזיני? נו, אולי תחליט. תגידי לי מה את רוצה, אני רוצה בשבילך הכל, הרגל אחת? ככה? שתי רגליים, ככה? איך את רוצה נרקוד? אתה צריך מוזיקה או משהו, תרקוד. לעשות לי מוזיקה? בוא'נה, אבל תפסיקי לעצמה אותי ביוטיוב. רגע, דיל או לא דיל? יוטיוב או לא יוטיוב? אולי דבר את מה שאמרת לפני שפתחתי את המצלמה? אני מגולה בוטה בצורה כזאת. אקציוני מגולה בוטה. עוד משהו? זה דמו, אקציון. מה אמרתי לך לפני זה? אני רוצה לשמוע את זה, אתה לא מבין, אני רוצה לצלם את זה ואני רוצה אחר כך לשמוע את זה בבית, אתה מבין? חשבתי את לא מבינה, אז אמרתי אולי איזה שפה. כן, בטח, אז החלטת לדבר בשפה בינלאומית, פספסתי שקיעה בגללך, יופי. בואי נלך נראה ביחד, למה את עושה ככה? תאמיני לי, גם אני פספסתי. כן, טוב, אתה חופשי. גם את חופשי, לכי תזדני, נתראה בגיהנום. עוד משהו? בגיהנום. בגיהנום? עוד משהו? אללה, בגיהנום. תפסיקי ליוטיוב. אם לא תעזוב, אני מבטיחה לך משהו אחר. יוטיוב. יוטיוב? איך התחפשי מי זיין אותך שרמוטה? אוקיי. מה רצית? זה מה שאני רוצה? You fucking get the scoop? אוקיי, עוד משהו? You push the scoop on your fucking mom's sister. כן? כל הכבוד. הבנתי, הכל הבנתי. הבנתי הכל. חתימה? עוד משהו? תראי לי את עצמך ערומה, אני נותן לך חתימה. עוד משהו? תפסימי לזיין אותך, יא שרמוטה. עוד משהו? עוד משהו? עוד משהו? איך תזדייני, יא סמויה. עוד משהו? עוד משהו? עוד משהו? אני מאחל לך, תעשי כל מה שאת רוצה. עוד משהו? בעזה מעבדאללה. בעזה. את מצטער, בדרך כלל לא מתנהג ככה לבחורות, רק בחורות מיוחדות. עוד משהו? בוא'נה, נראה לי אהבת אותי. וככה, אז תבקשי סליחה, נלך לשתי בירה, שכחנו הכל. וואלה, משעמם לך. בוא נעשה ככה, תשמעי. את באה איתי לבית, אני נותן לך סטרפטיז מספר 1. מצליחה להתרחק, אני לא אוכל אותך. חמודה, שיהיה לך יום טוב. שיהיה לך יום טוב, משוגעים יש בשער מנשה, הברבנט יותר מדי.
Здесь есть много долбоёб, как ты. Я долбоёб не любишь. Действительно, почему это я не замужем? Угу. Что еще нового узнаем о себе в данный момент? אני רוקד רק בשבילך. רק בשבילך. בדק בדק מה בדק, קלבי מג'נון. תביא לי סיגריה. בבקשה. מה, אתה הולך לצלם אותי? רגע, אני רוצה להראות לך משהו? את תגידי לאף אחד שלך? תגיד. תגיד לי, אני קצת שמן, אני פחדתי יותר מדי. טוב חמודה, תנסו לדעת לאמא ולאבא, שיהיה לכם שמח, אני מצטער על הכל באמת. ולכי לפסיכולוג, תקחי עזרה. יודעת מה? כל כך כואב לי הלב על הארץ שלי, שאנשים צבע כמוך באים לארץ שלי. זה את יכולה לשים ביוטיוב, יא בת שרמוטה, יא בת זונה. שימי ביוטיוב, שיום אחד אנחנו נזיין את כל האנשים הכמוך שבארץ שלי. מה זה יא בת זונה? זה של אלוהים. של אלוהים. יום אחד אנחנו נזיין... אתה אלוהים? אתה אלוהים? יום אחד אנחנו נזיין... אתה אלוהים? נזרוק אתכם בפרק. זה עד של אלוהים או שלך? לא הבנתי. זה של אלוהים, אבל אלוהים... של אלוהים, ואתה אלוהים, אתה חושב את עצמך לאלוהים? אבא שלי... אתה חושב את עצמך לאלוהים? האם כן או לא? לא הבנתי, תסביר! לא, את אלוהים. תסביר! תגידי לי מה אחת, אקסטזי. תסביר את מי אתה חושב לאלוהים, את עצמך? שישיק, רסביצה, ידידה מוי, מילה חרוש יספיים, דקה, נובדה, רשום, יספיים, ישיבותיה, מאוד חזק. Ваня, не просыпайся, называется. Ой. Блин, он потом уйдет так, чтобы уйти и все.